שלום לכולם וברוכים השבים לוולוג שלי. כפי שאתם רואים, אנחנו הגענו למקום הלינה שלנו, ועכשיו אני רוצה לשתף אתכם בשתי בנות יקרות לליבי. אני לא נוהגת לארח אנשים בתוכנית שלי, אבל הרגשתי ככה שהן כאלה יפות וחמודות ומעריצות שרופות, אם אתם יודעים למה אני מתכוונת, שניתן להם את הצ'אנס להיות איתי בתוכנית. אז האורחות הן גל לבטוב, הידועה בשם ג'ינג'ית, ותמר נמליך, הידועה בשם ליבי. אז שלום בנות, כמובן שלום גם לנגן הגיטרה, למורה, תמר, סליחה, קראו לו אמיר, וכמובן לתמר הילדה, שפה גם נחה בזרועות אמא. אז נחזור לאורחות שלנו להיום, ליבי וג'ינג'ית. אז ככה, אני יודעת שאתם מתרגשות, זה פעם ראשונה פה בטלוויזיה, אז סליחה, בערוץ, בוולוג שלי. היי, שלום. בנות, אוקיי. אז השאלה הראשונה שלי אליכם, ואני אפנה, אני יכולה גם להגיד שלום וברוכים הבאים לבעלת המצלמה? אני יכולה לצלם אותך? אז בעלת המצלמה, נעמה פנואלי. אוקיי. כן, מה שאלה? נחזור חזרה. בנות, כפי שאתם רואים, החברות שלי לא מייצגות כמובן את הבן אדם שאני. אתם מכירים אותי ויודעים שאני לא כזאת, זה חזרה לאורחות. אוקיי, השאלה הראשונה שאני אשאל את ג'ינג'ית, אחר כך אני אשאל גם את ליבי, שאלה אחרת ומיוחדת. אז ג'ינג'ית, אני שמעתי שהציעו לך להיות דוגמנית של תנובה. עכשיו... תודה. עכשיו, משום מה, אני הבנתי שאת מתלבטת האם להגיד כן או לא, אז רציתי לשאול מה דעתך בנושא ומה ההתלבטות. יש לי עניין מוסרי, אני אלרגית ללקטוז. וזה מאוד, זה מתקיל אותי עם שאלה... מתקיל אותי עם שאלה מוסרית מאוד קשה, כי אני שותה חלב סויה. ואני כעיקרון רוצה לדאג מהם של הפרות שהם עושים את חלב סויה. וזה מתקיל אותי. חברים, סקופ באולפן! גל לבטוב המכונה ג'ינג'ית רגישה ללקטוז, וזה פותר לנו הרבה שאלות שהיו לנו לאחרונה. אני אפנה עכשיו את השאלה לתמר נמליך הידועה כליבי. אל תדאגי, נחזור אלייך אחר כך. תמר, אני הבנתי שאת עומדת לעזוב את הבית בקרוב, ושמעתי שבלכתך את מתכננת, לפני שאת עוזבת, להוריש משהו למשפחה ולבנות עוד בית ליד ביתך. רציתי לשאול איך מתקדם הפרויקט ואיך החלטת בזמן כה קצר ללכת על פרויקט כה קשה ולהקים בית שלם. למה את בונה בית למשפחה שלך כשאת עוזבת הבית? למשפחה שלי? אני בנאית? הפרויקט הגדול שלך. אני אענה במקומה. איתמה. איתמה יש רגשות נחיתות מול אבא שלך. אפשר לצלם את הדימה? והעניין הוא שזה מאוד מרגיש אותה, כמו שאתם רואים. היא תמיד הרגישה שהיא צריכה להתחרות במישהו. היא אמרה, עכשיו, לפני שזה יעזב את הבית, אני אבנה עוד בית. ליבי, האם את מאשרת? אפשר להגיד שבתוכנית שלנו היום דיברנו על דברים רבים, החל מדברים שטחיים כמו דוגמנות ועד לדברים יותר מרגשים כמו אלרגיה ללקטוז, ולאחר מכן כמובן לעניינים משפחתיים כואבים. אז אני יכולה לספר לכם שאני נרגשת לסיים את התוכנית הזאת. אני רוצה להגיד תודה לכל האורחים והאורחות, תודה ליבי, תודה ג'ינג'ית. ושוב פעם, אני רק מזכירה לכולם שזה לא מייצג את מי שאני ואת הוולוג שלי, אז תמשיכו לעקוב גם אחרי שאתם רואים את הסרטון הזה. צ'או!